לכבוד התלמידים שיחיו. לנכון, קיבלתי את המכתבים של ושאר החברים מתעצלים בכתיבה, מסיבה שהם חושבים שאם אפשר להיות איזה רווחים מחליפת מכתבים. ונשאלת השאלה, על ידי מה כן יכולים להיות רווחים. יש שחושבים שעל כל שאלותיהם יש להם כבר תירוצים. אם כן, איזה צורך יש בשאלות? הלא התירוצים אצלם מונחים בקופסה. ורק מה חסר להם? שיקיימו מה שהם יודעים מכבר. או יש מי שמרמז לו שעדיין תיקון את מידותיו הרעים. אם כן, מה כוונתו בזה? האם הוא חושב להודיע לי שהוא מצטער על זה יומם ולילה? היינו, שאצלו הוא בחינת וחטאתי לנגדי תמיד? היינו, שתמיד הוא דואג ומצטער על זה. ודאגות אחרות לא מעיקים לו, ולו היה כוונתו כן, הייתי נהנה מאוד מזה. ובכל זאת כתוב, דאגה בלב איש ישיכנה לאחרים, ודי למבין. והיות שחג השבועות ממשמש ובא, ולהכנה דרבה, אנו צריכים בכדי לזכות לבחינת מתן תורה, אז אני מביא כאן דבר בשם אבי מורי זצ"ל. ועניין זה מובא בקונטרס הערבות, וזה לשונו: והיה אם שמוע תשמעו בקולי, ויתם לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ. ואתם תהיו ממלכת כהנים וגוי קדוש. ואני לא אעריך על הקושיות, והעיקר מה שמבואר שם, שעל ידי עם ישראל, שהם מסוגלים יותר מכל העמים להתקרבות השם, ישפיע אחר כך השפע לשאר העמים. לכן, דעו לכם חברי, מאחר שהיינו בצוותא עם נר ישראל זצל, אזי אנחנו מסוגלים יותר להתקרבות השם. רק אנו צריכים לשמוע בקולו ולשמור את בריתו, שקולו של הארי החי בטח לא ייפסק מאיתנו. כמו שאנחנו היינו בקרבתו, בטח שהוא מליץ עבורנו, ונשמע קולו בבואו בקודש. שבזמן שהאדם מתקרב לקדושה, אזי שומעים את קולו, ובטח נצליח. וזהו עניין למען אחי ורעי, אדברה נא שלום בך. שמשמע שדווקא משום אחווה ורעות אדברה שלום, אחרת היו מדבר במחלוקות ובקטטות, את מהה. המפורשים פרשו, שאדברה שלום בך, היינו על ירושלים. ויש להבין לפי דרכנו ירושלים נקרא לב העולם, ובנפש נקראת ירושלים לב האדם. היינו, הרצון של האדם נקראת ירושלים. ושם יש מחלוקת. היינו, הרצוניות של האומות העולם, שהאדם כלול מהם, ויש שם רצוניות של ישראלים, וכל אחד רוצה לשלוט על חברו. נמצא שבתוך הלב הנקרא ירושלים, רצונות מתקוטטות ומתנגדות זה לזה. ואז אין שליטה לאף אחד, וממילא אין אף אחד שיכול לקנות את שלמותו. זה עניין שאמר רבא, במטותא מנייחו שלא תרתו תרתי גהנום. בבקשה מכם, אל תרשו גהנום פעמיים. היינו, שיש יסורים בין מרצוניות הגשמיים ובין מהרצונות הרוחניים. ודבר זה נוהג אצל תלמידים המתחילים להיכנס בעבודות השם. והיות שאף אחד יכול להראות את כל כוחו, נמצא שהם בבחינת כלים נשברים. היינו, רצוניות הבאים מבחינת השבירה, שנתערבו ניצוצי קדושה, הנקרא ניצוצי השפעה בתוך הקליפות, הנקראות ניצוצי קבלה. אבל למען אחי ורעי, היינו, משום שתכלית הבריאה הייתה להיטיב לנבראיו, ובמקום שנאה אין ראוי שיתגלה אור השם, הנקרא אור האהבה, אדברה שלום בך. שבך היינו בתוך הלב. יהיה שלום. והוא על דרך נתעבה הקדוש ברוך הוא לדור בתחתונים. שיהיה עם התחתונים באהבה ואחווה ורעות. שהתחתונים ישיגו את אור השם, כמו שכתוב, אשמעה מה ידבר הקל, כי ידבר שלום אל עמו ואל חסידיו, ואל ישובו לחיסלה. היינו, בשעה ששומעים את כל השם המדבר אל הלב, בסוד הבא לטהר מסייעין אותו, ופרשו בזוהר הקדוש שמסייעין אותו בנשמת הקדישה, בנשמה קדושה. היינו, שהלב שומע כל השם. אז מקבל השליטה על כל הרצוניות, דווקא כל הקדושה. היינו, הרצון להשפיע. וממילא לא ישובו לחיסלה. היינו, שלא יחטא עוד, משום שכל הרצוניות של הקבלה נכנעו תחת רצון להשפיע. ואז מתגלה על הלב כל נועם הטוב, שאז כבר יש מקום בתוך הלב להשראת השכינה. והעידון, והערבות, והנעימות, והידידות, מתפשט וממלא את כל האיברים של האדם. וזה דווקא כששומעין את קול השם. אז, כל הגוף נכנע ומשעבד את עצמו לקדושה. והגוף נעשה אז בחינת עבד המשרת לקדושה. ומה שאם כן, כשלא זוכים לשמוע את כל השם, אזי רואים אחרת. כמו שאומר הפסוק, תתננו כצאן מאכל. היינו, כל הרצוניות דקדושה הם לבחינת מאכל. שבולע אותו הרצון לקבל. ומסנאיו שסו למו, היינו שהרצון לקבל שסו גזל את כל המרץ שהיה עבור הקדושה, הוא לוקח לעצמו. היינו, אם יש לפעמים לעסוק בתורה ועבודה, אזי הוא לוקח מזה את כל המרץ, ועובדים בלי שום טעם וריח. ובגויים זר איתנו שכל הכוחות של השפעה, נתפזרו תחת שליטת הקבלה, הנקראים גויים. תמכור עמך בלא הון, היינו, אפילו שאין שום הנאה בעבודת הקבלה, מכל מקום, אם צריכים לעשות עשייה של השפעה, כבר אין שום כוח, משום שהם השולטים. ולא ריביתה במחיריהם, היינו, שלא צריכים להנות בעת עשיית הדברים הגשמיים. אלא אפילו על צל של ספק ספקה, ספק שבספק, אם היא יהיה איזה תועלת עבור המקבל, כבר יש כוח לעבוד. וכמו כן להיפוך, אם יש בזה צל של ספק שבספק, שיצמח מזה איזה מצווה, כבר המקבל השולט. שעניין ההסתרה כל כך גדולה, שכל דברים של שלא לשמה, אפשר לעשות. ודבר של לשמה, כל כך מאוס ושפל ונבזה. עד שבכל כוחו, דוחה אותו המחשבה לחוץ. משום שטבע האדם שלא יכול לסבול דבר שפל. וזה עניין תסימנו חרפה לשכנינו, לעג וקלס לסביבתנו. היינו, הרצון לקבל שנקרא בחינת הגויים הגרים בשכנותינו, היינו, בתוך הלב, אזי הגויים האלו מתלוצצים ומבזים את העשיית של לשמה בכל מיני ליצנות, עד שאין בנו כוח נג, כנגדם. היוצא מזה, שכל השתדלותו של האדם הוא למצוא חן בעיני השם, ולהשתדל לזכות לשמוע את כל השם שאמר למען אחי ורעי אדברה נא שלום בך. וכל השם שזכינו לשמוע בעת שהיינו בצוותא עם כל הארי החי זצל, הוא בוודאי הוא משתדל עבורנו. ורק מה אנחנו צריכים להיות? עומדים על המשמר, שנדע את מצבנו הרע שבה, שלא לבקש מהשם בחינת מותרות, רק פשוט חיים דקדושה, והבע לטהר מסייעין אותו. ובזה נבין את המדרש, מקל וכיכר כרוכים זה בזה, נתנו מהשמיים. ויש לשאול, הלא המה סותרים זה לזה. והעניין, כי מקל נקרא בחינת ייסורים. מקל הוא רק לרדות בו, שהוא בחינת יסורים. וכיכר הוא בחינת תענוג. ופירושו הוא, כי האדם זוכה לבית דברים ביחד. היינו, שמרגיש טעם יסורים בזמן שעובד שלא לשמה. היינו, לצורך קבלה. וטעם של תענוג, הוא מרגיש בזמן שעוסק לצורך השפעה. ואז יקוים, ואל ישובו לחיסלה. החותם בברכה ונזכה לקבלת התורה, ברוך שלום הלוי אשלג באבי מורי זצ"ל, בעל הסולם.